אהלן, אני נועם בן שבת, ברוכים הבאים לסדנת האמן שלי במכללת BPM. מה העניינים? יופי. אז uh, כיף שבאתם, אני נועם בן שבת, אני טכנאי מיקס מאסטרינג ויוצר מוזיקה אלקטרונית מאוד מאוד רגועה אמביאנט כזה, אותה אמביאנט. כבר uh, עשור נראה לי, פלוס מינוס, משהו כזה אולי קצת יותר. מתארכס קצת נטשתי את נועם המוזיקאי ויותר הפכתי להיות טכנאי מיקס מאסטרינג בחמש-שש שנים האחרונות, כזה התמקדתי יותר במאסטרינג, כי זה ריתק אותי, כל עניין הניואנסים הקטנים האלה. ונראה לי שמה שבא לי לתת לכם היום זה פחות את ה... קחו תראו פלאגין מגניב, זה כיף לנו כזה משחקים כיפים, בא לי יותר שנדבר שנייה... על מי אנחנו בתור אנשי מקצוע, מה זה אומר להיות איש מקצוע, איך אנחנו אנשי מקצוע יותר טובים, איך אפשר להיות יותר טובים, וגם נדבר על איך אנחנו יכולים להיות אמנים יותר טובים. במילים אחרות, נדבר על רגש, רגש ואיך אנחנו דואגים לעצמנו ביום יום. טוב, יאללה פילוסופיה, נתחיל בפשוט. מהו כלי העבודה הכי משמעותי וחשוב שלנו? <ח> <ח> אוזניים. יפה. מה אנחנו עושים כדי לפתח את האוזניים? בתור אנשי סאונד. יש פה מישהו שעובד? מישהו שכבר עובד בתעשייה? עושה מה? אתם יכולים לזרוק את זה. הפקות מיקסים. סאונד דיזיין. סאונד דיזיין למשחקים. מגניב. אז יש לנו פה חלק מהאנשים שכבר עובדים. זמרת. אוקיי, זמרת זה דוגמה ממש טובה. זמרת בשביל להיות זמרת טובה, את עושה תרגילי פיתוח קול. נכון? גם אורה, אז על אחת כמה וכמה את מבינה את העניין. עכשיו, בתור אנשי סאונד, הכלי שלנו זה האוזניים. הכלי שלה זה הווקל, זה השירה שלה, הקול שלה. מה אנחנו עושים כדי לפתח את השמיעה? מה, עולה לכם איזשהו רעיון, משהו? הרי זה הכלי, הכי חשוב, יותר מפלאגינים, יותר מקיובייס אבלטון, יותר מהקול. שומע מוזיקה, אוקיי, מגניב. לשמוע מוזיקה זה באמת פרמטר טוב, זאת אומרת זה משהו שאנחנו צריכים. האם <שמע> יש... <שמע> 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 אני מסכים עם זה ממש, לא להתמקד בז'אנר אחד. היו הרבה שנים ש... כזה אחרי שעברתי את פאזת היוצר, לא עברתי, כן, אבל היה פאזה של יוצר כמה שנים, משם זה המשיך לנועם הטכנאי, שלמד וחפר ונבר וקרא פלוס מינוס כל מניו על כל טוטול שהיה אי פעם ביוטיוב, ואז נהיה הנועם הביקורתי. נועם שלא נהנה ממוזיקה, מבקר אותה, שומע וכזה, נו באמת, איזה נדוש, או... נו, זה הסנאר, לא יכולת לתת, יש יותר מדי באס. הפסקתי ליהנות ממסיבות, הפסקתי ליהנות ממוזיקה, זה נהיה השלב המאפן. אז זה שלב שהוא חשוב, כי כשעוברים אותו, אנחנו לומדים להעריך מחדש את כל היצירות. וזה מתחבר ללשמוע מגוון גדול של מוזיקה. לא להיות ביקורתי, אנחנו יכולים ללמוד מהכל. תקשיבו למוזיקה קלאסית, לפופ. למטאל, תקשיבו לאלקטרוני, הכל, אפילו אופרה. זאת לא אומרת שזה מעלה לי את הסעיף, עדיין, יש מה ללמוד שם. אז זה ממש חשוב, מגוון. הדבר השני שהוא חשוב מאוד בעיניי, זה תרגילי שמיעה. אוקיי? לא שמיעה של האם ניגענו עכשיו את האקורד דו מינור, אנחנו תדרים. יפה. יש מישהו שמתרגל פה את הדבר הזה, או תרגל בעבר? קצת, קצת אבל לא. קצת אבל לא מספיק, מגניב. אז ככה, כשהחלטתי להיות טכנאי מאסטרינג או להתמקד בדבר הזה, הבנתי שזה הכל ניואנסים. אני חייב לשמוע מינוס 0.5db בהורדה של משהו, בשביל לדעת שמה שעשיתי הוא טוב, זאת אומרת בשביל לחדד את השמיעה שלי. חייב להבין איך שומעים ניואנסים, ובכלל, איך נשמע תדר, אחד בתוך שיר. Okay, או לא, לא רק אחד, אבל איך נשמע בנד מסוים בתוך שיר. והדבר הזה הוא קריטי כדי שתפתחו את השמיעה שלכם, אוקיי? אני רוצה להראות לכם תוכנה שאיתה התחלתי, זה היה לפני שש שנים נראה לי או משהו כזה, שנקראת Train Your Ears. מה שהתוכנה הזאת עושה, אתם טוענים לתוכה שירים, מומלץ שירים כמה שהאיכות שלהם תהיה יותר טובה. היא <אם> משמיעה את השיר, as is, ואז אתם יכולים לבחור לעצמכם משימות, mm -hmm. הם קוראים לזה Training Quizzes, mm -hmm. כאילו, איך אומרים קוויז בעברית? בוחן. אתם עושים בוחן. אתם שומעים את השירים האלה, לוחצים, יאללה, תבחן אותי, <coughs> משהו קורה בשיר. <coughs> מה קרה? בואו תגידו לי, אוקיי? Okay? אז בואו ננסה <coughs> תרגיל אחד כזה, עכשיו יש פה שירים שהם, שירים שהם מסתרתי כי התיקיית מאסטרינג, יש לי תיקייה של רפרנסים בא, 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 באולפן. ששם כל השירים שאני חושב שהאיכות סאונד שלהם פסיכית, קניתי אותם, שמתי אותם בווייב על המחשב, ואיתם אני מתאמן. אז, אז פה שמתי פשוט שירים שמסתרתי, ובואו נראה שאנחנו שומעים בווליום סבבה. זה רמיקס של חבר. זה החלון של הקוויז, אוקיי? פה אנחנו נבחנים. יתחיל השיר, אני אלחץ סטארט קוויז, משהו הולך לקרות. מה קרה? אני מחזיר חזרה לרגיל. זה הרגיל. לא עמיד עלה. קרה פה שינוי אחד, אז אנחנו חייבים לשים דגש, אוקיי? קרה פה שינוי אחד. אתה יכול לנחש? מישהו... ירד ב... ירד אני ירד פשוט ירד. מאחורה, הסיכוי שלי לקלוע הוא קטן. ירד ירד ב... ירד באזור של הקילו מה? ירד משהו? עלה משהו? ירד משהו. ירד. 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 בואו נעשה פליי עוד הפעם. 1K? ירד? 2. בואו נוריד 2. אנחנו הורדנו שתי K, ירד 250 מרץ, אוקיי? אז זו התשובה שלנו. וזה no היה הבוחן. זה המקור. סבבה? Yeah, you זה קריטי יותר מכל טוטוריאל, ויותר מכל פלאגין שתורידו, ויותר מכל מיקס שתנסו לעשות בחיים שלכם. תחדדו את הכלי שאיתו אתם אשכרה עובדים. זה האוזניים שלכם. אז פה אתה בוחר מלא קוויזים, אתה יכול לעשות קוויז של 60 בנדים, תוריד לי ב-DB ולא ב-8DB או 12DB כמו שעשינו פה. סבבה שזה קצת יותר משמעותי בעיניי, האופציה הזאת, וגם השירים שאתה יכול לטעון לתוך הדבר הזה. כי בסופו של דבר, נגיד מאסטרינג, זה על כל השיר, לא על פסנתר. אז זה חשוב מאוד. זה תרגיל שאני חושב, במשך שנתיים אולי, אפילו קצת יותר, זה מה שעשיתי כל בוקר. קמתי בבוקר ובמקום לראות טוטוריולים, יצרתי לעצמי ליסט ארוך של שירים ועברתי עד שלמדתי להבין מה אני שומע, אוקיי? וזה, זה, פליז תעשו את זה, זה חשוב מאוד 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 מאוד. ויש אתר, שאני לא זוכר את כל האתר הזה, סאונג'ים, מגניב, סאונג'ים זה גם, זה אתר שהוא אפילו קצת יותר חכם, כי יש שם גם פאנינג uh, וגם קומפרסיה uh, וגם סטורציה, uh, זאת אומרת, אפשרות לשמוע, uh, yeah. להיבחן על עוד דברים, סבבה? אז איזה ווי, מה שתחליטו לבחור. תעשו את זה לעצמכם, זה, זה ישפר אתכם במהירות טיל. מצב רוח. <laughs> זה, הכי, זה הכי חשוב. איך ישנו בלילה? מה אכלנו בבוקר? האם דאגנו לעצמנו? לא דאגנו לעצמנו? זה, אני יכול להגיד על עצמי, סבבה, אני לא אגיד על הכלל. אבל שמתי לב שכשאני לא ישן טוב, או לא אוכל טוב, או ממהר, התוצאות של העבודה שלי פחות טובות, חד משמעי, פחות סבלנות ללקוחות, פחות סבלנות לעשות את ה-EQ או, או להיות בחיבור למה שאני עושה, אוקיי? Okay, זה, זה גם מאוד מאוד חשוב. אנחנו בסופו של דבר מתעסקים עם אמנים. גם אם זה מתעסקים עם עצמנו בתור יוצרים, אנחנו גם אמנים, וגם אם אנחנו מתעסקים עם לקוחות. בואו נדבר יותר על הלקוחות. זה אנשים של רגש, הם באים, יצרו מוזיקה, הנה ככה, ככה הלב שלי נשמע. אוקיי? Okay, והתפקיד שלכם זה לגרום לכולם לשמוע את הלב שלהם כמו שצריך. אם תהיו חסרי סבלנות, או אה, נו מה, עכשיו סגרתי איתו אלף ורציתי אלף ארבע מאות, ועכשיו אני כזה anxious, כזה עצבני. התוצאה לא תהיה טובה. רוב הסיכויים שלי לא תהיה טובה. ואגב, זה גם משהו שאני אומר ללקוחות שמבקשים ממני הנחה. אומרים לי, כן, אפשר לקבל הנחה. אבל אני ארגיש לא טוב עם זה. אם אני ארגיש לא טוב עם זה, זה כנראה גם ישפיע על התוצאה. בחירה שלכם, אתם רוצים אותה בכיף, קבלו את ההנחה. אז תדאגו לזה שמה שאתם עושים, תהיו שלמים איתו. ותאהבו אותו. זה חשוב. על זה אין לי טיפ לתת לכם, מלבד לשים לב לדבר הזה. תשימו לב לאיך אתם קמים היום. אתם תראו גם, בטריניור אירס למשל, אפילו לא בטריניור אירס, אני אתן לכם עוד איזה תרגיל. אני לא יודע אם ראיתם, אבל כשנכנסתם לפה, ספוטיפיי היה פתוח על פלייליסט מהמם שנקרא Good Shit. זה פלייליסט שיצרתי, שבעיניי יש פה את השירים עם הסאונד הכי טוב ששמעתי בחיים, אבל זה גם קצת שיט, זה קצת פופי, כזה לא בהכרח הטעם האישי שלי, אבל זה משהו שאני שומע כל יום. זה השגרת בוקר שלי. אני נכנס לאולפן, שם את הפלייליסט הזה, ושומע אותו לפחות 40 דקות, לפני שאני בכלל מתחיל לחשוב ולפתוח קיובייס, או אבלטון. כי כל יום אנחנו קמים אחרת, בהתאם לאוכל, לשינה, למצב רוח. הפלייליסט הזה יישמע לכם אחרת כל יום. זה אני גרנטי, אני מבטיח לכם. יהיה יום שאתם תגידו, בואנה, The weekend לא נשמע כזה טוב כמו שחשבתי. בחיים לא. זה נשמע מדהים. זה מיקס מושלם. אוקיי? אז זה אומר שמשהו בנו כרגע לא מספיק. משהו, אבל אנחנו חייבים להבין אותו לפני שאנחנו מתחילים לעבוד. כי אם היום קמנו ואנחנו שומעים יותר מדי גבוהים, שזה קרה לי לפני שבועיים, שאשכרה פתחתי על המאסטר אאוט שלי, היי שלף, והורדתי את כל הגבוהים, כדי להרגיש שזה מאוזן, אנחנו חייבים לדעת שזה מה שקמנו איתו היום, שזה אגב יום שבו לא עבדתי. אמרתי לכל הלקוחות באותו יום, אני מתנצל, הכל נדחה למחר. למה? כי אני שם לב שהכל כואב לי באוזן היום. לא טוב. מודעות, מודעות עצמית מאוד גבוהה, אתם חייבים את זה בתור אנשי מקצוע. בסדר, אנחנו, האוזניים שלנו זה הדבר הכי דינמי שיש, כי אין עליו לימיטר. אז קמים בבוקר, שומעים את הפלייליסט, חצי שעה 40 דקות, אהבנו, לא אהבנו, הבנו מה הבעיה שלנו, מתחילים לעבוד, מקבלים טלפונים, אס אמסים, וואטסאפים. ואז הכל טוב, אנחנו מדויקים, אני מבטיח לכם שזו תוצאה שלכם תהיה מדהימה. עוד משהו שהוא חשוב כדי לשפר את העבודה שלכם, ללמוד קצת פיזיקה. אני כן, בטוח שכולכם למדתם בעצם אה, שנה ב', נכון? או סיימתם שנה, שנתיים, כולם פה, משהו? מעובב, מגניב. פיזיקה של גלי קול, פיזיקה של חלל. תלמדו שנייה התנגשות של תדרים, איך הם עובדים, לא עובדים, איזה כלים יש לנו כדי למתן או לשנות פאזה של גלקול בשביל שנוכל לשלוט על הדבר הזה. והדבר הזה זה עוצמה של תדרים, הפאנינג שלהם, וכמה מהם יש. שזה שונה קצת מאנלייזר שמראה לנו איזה ווליום קיים לנו, יש לנו גם מה שנקרא אינטנסיטי, שאנחנו יכולים לראות כמה אנרגיה יש לנו באותו תדר, ולא רק האם יש לנו את אותו תדר או לא, שזה גם משהו חשוב לעבוד איתו. יש... יש פלאגין äh, של אייזוטופ, äh, אני חושב, uh, שנקרא אינסייט, לא, לא טונל בלנס קונטרול, אינסייט, הוא נקרא אינסייט, או אייסייט, אייסייט. אבל בקיובייס יש לנו את זה מובנה, mm -hmm. תודה לאל. הסופרוויז'ן mm -hmm. mm -hmm. המדהים הזה, מי שלא משתמש בדבר הזה, yeah. אז uh, זה פלאגין של uh, mm -hmm. אנלייזרים, אתם יכולים לסדר אותו איך שאתם רוצים, הוא קיים רק בקיובייס. 11? 11? נראה לי 11, נכון? 11. לדעתי 11 ומעלה. אתם יכולים לשים פה בכל קובייה או לסדר כל קובייה אחרת ולהציב, אם אתם רוצים, ספקטרום אנלייזר, פנורמה, פיק מיטר, RMS מיטר, שזה מה שעשיתי פה, אם אתם יכולים לראות, בצד ימין יש לי RMS, צד שמאל, פיק, פה יש לי ספקטרום אינטנסיטי, למטה יש לי ספקטגרם, מי שלא יודע מה זה, אנחנו תכף נראה, לא יודע אם נדבר על זה, אבל זה מה שזה, ופה זה מולטי פנורמה, שזה באמת הפאזות. עכשיו, בואו נראה. יש פריסטים, אבל זה די פשוט. תבנה מה שנוח לך, כאילו... לא, לא רואה סיבה להשתמש פה בפריסט. בואו נראה שנייה מה קורה. פוד, דראמס, סולו. אוקיי. אוקיי, אתם רואים פה, בצד שמאל למעלה, זה הספקטרום אינטנסיטי שדיברתי עליו. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה לא רק האם קיים פה תדר או לא קיים פה תדר. זה מחולק לשתיים גם. החלק העליון זה mid. והחלק התחתון זה side, כי חשוב לי להבין שנייה, פחות אכפת לי left-right, יותר אכפת לי להבין שנייה מה קורה במרכז המיקס ומה קורה בצידי המיקס. ככה אני עובד כמעט עם כל הפלאגינים שאני יוצר או ממקסס, אני לא עובד ב- left-right, אני עובד ב-mid ו-side רוב הפעמים. וה... בואו נראה, והבהירות הצבע, בואו נעשה שנייה לופ. בהירות הצבע פה אומרת כמה אנרגיה יש לנו בתוך הדבר הזה, אוקיי? זה לא האם הוא קיים או לא קיים, כי אנלייזר רגיל רק מראה לנו האם קיים התדר או לא קיים התדר. אותי זה לא מעניין, בטח בתכלס רוב הפעמים שהסתכלתי על האנלייזר ברוב השאירים היה נראה לי די אותו דבר, אז זה לא נותן לי הרבה, אבל פה זה כן נותן לי, כי אני יכול להבין, רגע, יש לי 200 מרץ, יש בו הרבה אנרגיה, זאת אומרת יש הרבה ערוצים שמנגנים לי אותו, בואו נראה איפה אפשר להוריד, או להרים. איך, איך אתה רואה בעצם את, ה, את הכמות האנרגיה על, על האנלייזר עצמו? אתה יכול לראות. ממש הבהירות שלו, אתה רואה שיש חלקים שהם כהים יותר וחלקים שהם בהירים יותר. אוקיי, נכון, יש לנו כחול עד לבן. אוקיי, זה, זה הטווח הדינמי של ה... לא יודע, של, של מה שקורה בפלאגין הזה. אתה יכול לשנות את זה גם, אגב, אתה יכול לקבוע איזה צבעים שאתה רוצה ומה הכל לא אומר, אבל אצלי זה היה כחול אל לבן. לבן שווה יותר. עומס באותם תדרים. כן, אני אנסה אולי להדגים, לא יודע אם... אגב, אני ממליץ לכולם, יש תוכנה של קיצורי כזה, עושר. בואו נראה שנייה, 200 הרץ, בואו נפתח את אהבת חיינו הבלתי מעורערת, אנחנו רואים פה בסביבות החמישים יש הרבה עומס, הנה 60, זה נהיה קצת פחות כהה. קצת פחות בהיר, סליחה. זה קצת נרצח לגמרי. אתם רואים את ההבדל? אוקיי. זה נותן לי אינדיקציה ל... לא רק מה הווליום, אלא כמה עומס יש לי שם. עכשיו, בערוץ אחד זה פחות, פחות, למרות שזה לופ של תופים, אז אני בטוח שיש שם כמה שכבות, אבל בתכלס אני שם את זה על המאסטר אאוט, בשביל להבין מה קורה בכל השיר. אוקיי? בערוץ ערוץ אנחנו עובדים רגיל עם מי-קיו, עם אוזניים. כן, למי שאין אז יש אייסייט של אייזוטופ, אייזוטופ זה השם של החברה, אייסייט לדעתי זה השם של הפלאגין. כן, אז שם לדעתי יש להם גם את זה, אבל אני לא בטוח במאה אחוז, לדעתי כן. עכשיו עוד משהו שעוזר, ללמוד לפתח את השמיעה, זה בזמן היצירה או בזמן המיקס, להקשיב לא לערוץ שאותו אנחנו ממקססים. אוקיי? Okay? <laughs> ראיתי קימוץ גבות, אני אחדד את זה. זה. כשאתם ממקססים, השינוי שאתם עושים, רוב הפעמים על אותו ערוץ, הוא די ברור. אוקיי? Okay? אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות בערוץ הזה. זאת אומרת, זה לא כזה תורה מסיני, להבין שיש לנו יותר מדי נמוכים בגיטרה ולהוריד את הגיטרה. או לא את הגיטרה, את הנמוכים של הגיטרה. התורה מסיני זה להבין מה ההשפעה של השינוי הזה שעשינו לכל הפרויקט, אוקיי? Okay? Mm -hmm. וזה אם תצליחו להתמיד בלא להקשיב למה שאתם עושים, אלא להקשיב לכל מה ששייך לפרויקט, זאת אומרת כל מה שקורה בפרויקט, זה יחדד לכם את השמיעה בטירוף. זה באמת התמודדות, כי זה נורא קשה, אנחנו קודם כל אנחנו עובדים הרבה עם העיניים. וזה באמת לעשות שנייה סולו על הערוץ, שזה גם משהו שאני לא ממליץ כל כך, מה זה לא ממליץ? אם אנחנו צריכים לתקן איזושהי בעיה ב... בסיגנל עצמו של אותו ערוץ, כן, נעשה סולו ונתקן שנייה את מה שאנחנו יודעים שכאלה ש... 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 לא צריך להיות. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה בקונטקסט של מיקס, זאת אומרת להכניס את הערוץ המתוקן הזה לתוך כל הפרויקט, אני לא עובד בסולו. טיפ שיכול לעזור לכם, וקידם אותי משמעותית גם, היה לפני שלוש שנים, נראה לי, SoftTube יצאו עם חומרה שנקראת Console One, שזה בעצם מידי קונטרולר ששולט על פלאגין של Channel Street. על פניו, מיותר. בפועל, זה מה שהרים את המיקסים שלי, 4,000 רמות. למה? לא בגלל הסאונד של הפלאגין, הפלאגין עצמו לא מעניין אותי. הם גם עשו אותו מכוער בכוונה כדי שלא תשתמש בו. המטרה שלהם זה, אז תעצמו את העיניים רגע, תמקסס, אתה לא צריך את העיניים שלך יותר, תמקסס שנייה, אתה יודע מה נובים עושים, כולם יודעים איך צ'אנל סטריפ נראה, תעבוד שנייה עם האוזניים. וביום הראשון שקיבלתי את המכשיר, קיבלתי גם איזה מיקס לעשות, והתחלתי מיקס כמו כולם, זה קלאק קשה, בס, טה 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 טה, הגעתי לקיק. בקיק אמרתי, אני רוצה לנסות לעצום עיניים. עצמתי עיניים ומקססתי, עם הקונסול 1. והגעתי לקיק שהוא אהבת חיי. זה היה וואו, כזה כזה מהאלה שהם חובטים אבל לא כואבים ונוגעים ישר בלב, שהכל כזה, mm, mm, כזה. והייתי וואי, מה זה הדבר המדהים הזה? אני חייב לראות מה עשיתי. תקשיבו, הורדתי איזה 15 db בתדרים קרובים לפונדמנטל, הרמתי 12 db שלף פה, קימפרסתי איזה 10 db, שמתי מלא סטורציה. זאת אומרת, עשיתי שינויים, שאם הייתי רואה את זה בעיניים בחיים לא הייתי עושה את זה, הייתי אומר משהו, אני לא בסדר. אני, או, או ערוץ, משהו לא מוקלט נכון. אבל, אבל לא, בסוף אנחנו צריכים לעבוד עם האוזניים. עם האוזניים ועם הלב. זה ריגש אותי, הקיק ריגש אותי ממש. אז פתחתי את העניים, הזדעזעתי. אבל, אבל אין סיבה להזדעזע, בסופו של דבר זה צריך להניע אותנו. אז, אז גם זה משהו שאני יכול לתת לכם, שתפסיקו לעבוד עם העיניים. זה חשוב, תעצמו, את... אמרת לנו דוגמה שזה המאבק הזה. אתם רוצים לשמוע יותר בקלות מה קורה לכל הפרויקט כשאתם עושים שינוי לערוץ ספציפי? תעצמו את העיניים, תעשו את השינוי הזה. אתם יודעים שאתם צריכים בנד כלשהו, בל, להוריד איפשהו אתם לא בטוחים איפה? קחו את הבנד הזה, תגררו אותו עם ממחבר, תעצמו שני העיניים ותקשיבו לכל הפרויקט. אתם תגיעו לזה, אתם תשמעו את זה, אני מבטיח לכם. העיניים ממסכות אותנו. אל תסתכלו על, ה... על כל האנלייזרים, אני גם לא עובד עם זה אף פעם. זה גם שאלה ששואלים אותי במאסטרינג, לא... לאיזה RMS אתה מגיע. מה זה משנה? זה טוב לשיר? זה נעים לשיר? השיר בועט? השיר תואם למה שצריך לקרות? הוא מרגש? זה RMS. יכול להיות פה ויכול להיות פה. ברור שאני אבדוק שהוא תואם לספוטיפיי וכולי, אבל זה, זה, לא, זה לא מה שקובע. אז... תעצמו עיניים, זה גם טיפ uh, שיכול לעזור לכם ממש.